צהריים טובים. נפתלי בנט, חברי ימינה, גדעון סער ומפלגתו, חברי תקווה חדשה, הצהירו שהממשלה הזאת לא תפגע לרעה ביהודה ושומרון. ממשלה נבחנת במעשים, לא בדיבורים. יש רצף תופעות מדאיגות שפוגעות בתושבי יהודה ושומרון, ולכן הגענו לכאן היום ראשי רשויות והנהגות היישובים ביישובים שונים ביהודה ושומרון כדי לומר עד כאן. בבנימין 75,000 תושבים, 2,000 דירות מוכנות להיתר בנייה. אפשר לראות את רשימת היישובים. אלה זוגות צעירים שממתינים לבנות את ביתם באלי, בנחליאל, בנריה, תלמון, מצפה דני, גני מודיעין ועוד ועוד. מעל 2,000 יחידות דיור בבנימין ממתינות להיתר. והממשלה הזו החליטה לאפשר להכניס לתכנון, לאפשר רק 14 יחידות דיור מתוך 2,000 בבנימין. 2,000 מתוך 6,000 ביהודה ושומרון, לזה קוראים הקפאה. אנחנו לא ניתן לזה יד. המשמעות היא אלפי זוגות שלא מוצאים היכן לבנות את ביתם. הדבר הזה מצטרף לתשובת מדינה תקדימית שלא הייתה מעולם על שני בתים באלי, שמשרד השיכון פיתח את התשתיות, ואחרי 20 שנה מדינת ישראל אומרת אנחנו הולכים להרוס אותם. הדבר הזה מצטרף להכנה לעקירה של 170 דונם מטעים בעמק שילה. הדבר הזה מצטרף לכיתות לימוד ביהודה ושומרון, למעלה מ-600 תלמידים בבנימין לא יוכלו לפתוח את שנת הלימודים, יפתחו אותה במשרדי המינהל ומול משרד ראש הממשלה, כי לא אושרו להם כיתות לימוד. זו פגיעה אנושה בהתיישבות. תושבי יהודה ושומרון מזכירים לממשלת ישראל ולעומד בראשה שאחדות כוללת את כל תושבי מדינת ישראל, ותוצאות נבדקות במעשים, לא בדיבורים. ולכן התכנסנו כאן היום כדי לומר לראש הממשלה, החרם שאתם לא משוחחים עם ראשי הרשויות, עם התושבים, לא מקובל. אנחנו קוראים לכם לאשר מיידית את הדירות לזוגות הצעירים, למשפחות שרוצות להרחיב את ביתם ולמנוע את ההרס ביהודה ושומרון. אנחנו קוראים לכם לפעול היום. אנחנו נמצאים כאן היום כדי לפנות אליכם לעשות את זה. אם לא תהיה ברירה, נצטרך ראשי הרשויות עם התושבים להגיע לכאן, עם אלפי התושבים, ופשוט לעבור לכאן. אלה יהיו הצעדים הבאים. אנחנו מאוד מאוד מקווים שלא נגיע לשם, ותעמדו בהתחייבות שלכם לא לפגוע ביהודה ושומרון, לתת לאנשים לבנות את ביתם ואת הזכויות הבסיסיות שמגיעות לכל תושב במדינת ישראל.